שמעת היום בחדשות, אסור להיכנס למה.
הלאה. עברו היום ברק. היא מספרת שאני עשיתי, היא עשתה. גבוה ורחוק.
הולך פה, חנן, צריך לעזור,
Thank you.
שארז יכתוב להם שהייתה לו טעות. בסדר, עוד ידבר על זה. צא, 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 תיקחתי את הארוך לצדדים! איתן, איתן, אבל הוא
חזק! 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 חזק!
די. טוב. Let's go!
Oh, fuck!
Thank you.
אפשר לעמוד פסיבי מהצד ובואו... אתה ברור? לא, סנטי. שלב בתים, זה לא מילה גשת. מה זה אומר? שלב בתים זה משהו, שלב בתים? על המחמד על המחמד על המחמד. תר, לא! לא, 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 Thank you.
קדימה, חוץ! תעשה דאבל פאס, מור, דאבל פאס. אולי? אמא, אתה לבד. יאללה, יופי, כל הכבוד, משחק טוב. יאללה. יאללה, מטה אשר. יאללה. שאול יונתן!
ואז הוא לא עובד. תן לו כבר קטנה, תן לו, תן לו, בואה. נראה כאילו מסרגים מסירו. אין שאר. Итан, играй шире. А? Ну не, когда у вас шире, что ты... Не, шире, надо, чтобы он подал. Вот, лошадь. Вот, лошадь.
соль, мигу, стал. Да на скорости, что ты делаешь? Валя! Быстро, быстро подай, быстрее! Подай, подай кому-то, быстро! Реши, реши тело! Открывайся, блин, делай. אנחנו באיחור גס. לא אופנתי מכאן לזה כאן. פריסינגו איזה שיטניק טוב, בוא תסנימי. אנחנו עובד עבוד מקווה. יש שם, כבר עושה לי כבד עבוד? עושה לי, אני ממש עושה לי. מה? תגיעות, ידע. לא יודע, מה? מה, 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 מה? בואו, בואו. זה, חבר אותו. בואו! בואו! איתן, ты в офсайде, איתן. טוב, טוב, הלאה, קדימה, קדימה. טוב מאוד. טוב מאור, הלאה. הלאה, הלאה. טוב, טוב. קשור שוב. זה קשור, מה? רגע. טוב, זה הדבר הגיל בלי. Итан, если ты справа, свободная зона справа. А? У вас был мяч, ты правый? Центр!
Между ними, между ними. Алла, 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 сахай, ёфи мау, дахло мау. יופי של התקפה, יאללה. לך מאור, לך! יאללה, רפידו, רפידו.